החלטת מועצת הביטחון 1325 בעצם מדברת על החשיבות של לערב נשים במוקדי קבלת החלטות בכל הנוגע לקידום שלום, הפחתת אלימות, פתרון סכסוכים. מאז ינואר 2012 נפגשות באופן קבוע נציגות של עשרות ארגוני נשים וזכויות אדם כדי לגבש תוכנית פעולה כוללת ליישום ההחלטה החשובה הזו. היום הן יציגו את תוכנית הפעולה בדרישה, באמונה ובתקווה שממשלת ישראל תאמץ אותה במלואה. הנשים הן מודרות ממוקדי קבלת ההחלטות. אם זה ועדות ממלכתיות, אם זה ועדות שדנות בגורל ההתיישבות שלהם. או כשהייתה ועדת גולדברג לא הייתה אף אישה, או ועדת טירקל לבחינת אירועי המשט לא הייתה אף אישה. להראות את ההקשר שבין המלחמות למצב הכלכלי. זה ייתכן מאוד שהגיע הזמן שנגדיר ביטחון לא רק במונחים צבאיים. ביטחון הוא הרבה יותר משאלה צבאית. ראשית, ייצוג מגוון נשים ושילוב חשיבה מגדרית בכל מוקדי קבלת ההחלטות. שנית, הגנה על נשים מפני אלימות. ושלישית, ניסיון למנוע סכסוכים או לפתור את אלה הקיימים באמצעי שלום. אנחנו יודעים שיש הרבה ארגונים שהם לא ארגוני נשים, שיש להם מה שקרה בליינד ספוט על הנושא המגדרי ועל ההיבטים המגדריים, ולא רואים את החיבור המיידי והברור של תהליכי שלום ונשים. התוכנית הזו באה לייצר איזשהו מנגנון שיכול לבלום את התופעה. זאת אומרת, זה בסדר שאישה תענה לטלפון באמצע הלילה אם תגיד רק רגע אני מעבירה אותו. יצאנו ונצא בקריאה לציפי לבני ולכל מקבלי החלטות שבכל צוות שיש, בוודאי צוות של משא ומתן, ישלבו נשים ממגוון קבוצות האוכלוסייה. שהפוליטיקה בישראל היא חלקה איזה מין מסלול טבעי כזה מאז הקמת המדינה של גנרל, גנרל, גנרל שר. לכאורה ועדת כספים, לכאורה תקציב ביטחון, התפקיד שלנו זה לשבור את הדבר הזה של באמת אותה אחווה שמחוברת לעתיני הממסד הביטחוני גברי, אותה אחווה, כן? הייצוג של הנשים הפלסטיניות הוא ייצוג מאוד נחוץ ומאוד חשוב בתוכנית הזו, והוא נעדר, וזה מאוד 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 מפריע לי. אנחנו נדאג לכך שיהיו בצוותים לא רק נשים, אבל גם פרספקטיבות של נשים על כל נושא ונושא על סדר היום. אנחנו באים לדבר על שילוב נשים ועל שלום ומלחמה, אבל אנחנו לא מדברות על סיום של כיבוש כתנאי ראשון, לפני כל שיחה ולפני כל תהליך.